כשאנחנו מדברים על האויב שלנו, אנחנו צריכים לרגע להניח בצד את ההיגיון שלנו ולהקשיב לו. ההיגיון שלו לא ההיגיון שלנו, וההבנה שלו של הפסד וניצחון גם היא לא כשלנו. במשקפיים האלה תביטו על הקטעים הבאים, שבהם מנהיג חמאס בחול, ח'אלד משעל, מסביר איפה עומד חמאס עכשיו ומה הלאה מבחינתו. בראייתו הם לא הולכים לשום מקום, ההפך הוא הנכון. בראייתו, 7 באוקטובר והמלחמה הם שני מוקדי כוח שמהם הם יכולים רק להיבנות. אז איך עושים את זה? בניין המחשבה של משעל מורכב מ3 קומות. בקומת הקרקע, בבסיס, דואגים קודם כל שהמלחמה לא תחזור. عندنا سياسة عدم العودة إلى الوراء إلى موضوع الحرب. نعم الانتهاكات الإسرائيلية موجودة، نحن نعالجها بما يسمح بالإعمار وبعدم إعطاء إسرائيل ذرائع. בקומת הביניים, אחרי שעצרנו את המלחמה, הוא חושב, שומרים על מה שעדיין יש, לקראת השלב שאחרי כן, שלב הבנייה מחדש. نقطة القوة الأساسية أخي زين هي وجودنا على الأرض. ماذا يفعل العالم ما دام في شعب على الأرض؟ ولذلك صمود شعبنا وإفشال مشروع التهجير كان من أعظم الإنجازات. אני מנצח, אומר משעל, בעצם זה שאני עדיין כאן, ושאני אפילו מחזיר אנשים שלי הביתה דרך מעבר רפיח. אז לא חוזרים למלחמה, לא זזים מכאן, ועכשיו נותרת השאלה, איך נבנים מחדש? התשובה של משעל היא דרך מה שהוא כינה גישת הערבויות. حماس عرضت هدنة من 5 إلى 7 إلى 10 سنوات، هذا ضمانة. هذا السلاح لا يستعمل، لا يستعرض به. وسطاء الثلاثة اللي لهم علاقة عميقة مع حماس يستطيعون أن يشكلوا ضمانة. כן, ח'אלד משעל רוצה שישראל תסכים לערבות קטרית, מצרית וטורקית, לכך שמשך 10 שנים הוא לא ישתמש בנשק שלו או יראה אותו בציבור. אבל לקחת את הנשק זה בשום פנים ואופן לא. ומה יהיה אחרי 10 שנים? כמנהגן של הודנות, חזרה לעוד טבח ולעוד לחימה. חמאס בהיותו ארגון שורד, פרגמטי וסטגלן, מנצל כל רגע שישראל לא חוזרת להשמיד אותו כדי להתבסס עוד ועוד. מבחינתו, אי החזרה למלחמה היא קריטית. העובדה שמעבר רפיח נפתח ומתאפשר מיתוס השיבה הפלסטיני, קטן ככל שיהיה, היא ניצחון. ובמבט קדימה, הוא כבר עמל על הטבח הבא.